היי יוש, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלי, שינה זה לחלשים. אני סוזי גטניו, אחות מומחית בשינה בהסמכה מיוחדת של משרד הבריאות, והיום יש לי אורחת מיוחדת, כי ביקשתם עוד פרקים על אנשים שעשו את התהליך, ושאפשר ללמוד מהם ולהזדהות איתם. אז היום ביקשתי, מבין כל התהליכים, אני תמיד בוחרת כזה מקרים מיוחדים, לפעמים גם קצת קיצוניים, כמו במקרה הזה. ביקשתי מאביטל לבוא ולספר לנו את הסיפור שלה, כי זה באמת אחד מהמקרים היותר קיצוניים שיצא לי ללוות, ואתם תכף ניכנס לפרטים, ואביטל תצטרף אלינו ותשמעו למה, אבל זה גם סיפור שאפשר ללמוד ממנו המון. אז פתיח ומתחילים. איזה כיף זה לראות אותך, איזה כיף שבאת. אביטל, התחלנו להקליט, כדי שזה יהיה כמה שיותר אותנטי וכנה. אז אני קודם כל רוצה להודות לך על זה שהסכמת לבוא. תודה לך, באמת מגיע לך הרבה יותר, ואני אשמח לשתף בחוויה. מעולה, תודה, בגלל זה הבאנו אותך. יש פה סיפור שבעיניי מעביר הרבה מאוד מסרים. אני אוהבת לבחור ככה סיפורים מיוחדים שמגיעים, כי זה נותן לי המון מטרה, המון הגשמה עצמית, דווקא הסיפורים היותר קיצוניים נקרא להם, זה בהחלט סיפור קיצוני. אז תספרי לנו קצת על עצמך ועל מה שיש לך בבית. כן, אוקיי, אז אני בת 25, אני נשואה שנתיים בערך, יש לי באמת תינוק קטן, בן 5 חודשים, מתוקן, הוא למעשה נולד בשבוע 34 פלוס 6, עברתי הריון די קשה, עד חודש שביעי למעשה באמת חוויתי הריון רגיל לגמרי, הכל היה מושלם, הרגשתי שאני איזה סופר וומן, עשיתי הכל מהכל, טיילתי בחול, הכל באמת, ואז שבוע 30, היה לי למעשה אירוע מאוד חריג של דימום, מאוד חזק, שהביא הזמנו באמת אמבולנס, כאילו היה לי גם סחרחורות, לא ממש תפקדתי, הזמנו אמבולנס, התאשפזתי באותו יום כבר, וככה בעצם חודש שלם הייתי מאושפזת בבית חולים, שלמעשה כמעט 9 פעמים הורידו אותי בעצם לחדר לידה. וואו. כל פעם היה לי אירועים של דימום מאוד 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 חזק, שבאמת פחדו שזה יוביל ללידת חירום, אבל ברוך השם בסוף, כאילו אפשר לראות את החצי כוס המלאה, ילדתי בהיריון באמת, בלידה טבעית, ההיריון, לידה, פעם אני אומרת ההיריון, או שההיריון הזה חקוק לי במוח, הלידה עברה ממש ממש טוב, נתנו לי זירוז, ילדתי באמת, ארי יצא, קוראים לבן שלי ארי, הוא יצא במשקל של 2 קילו 200, ככה שגם לא היינו צריכים פגיעה, אבל הוא כן היה נחשב פג, כי בכל זאת היה בשבוע 34 פלוס 6, הלידה הייתה מתוזמנת, ככה שבאמת החוויה של הלידה הייתה מאוד יחסית חיובית, אם מסתכלים על זה יחסית להיריון. אבל מפה התחילו החיים האמיתיים, מה שנקרא. וכבר מההיריון עברתי תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, החודש השלם הזה שהיה גם ללא שינה, וכל הזמן אומרים תשנו לפני הלידה ותשנו לפני ותאריכו את השינה, ואצלנו באמת זה לא התאפשר מסיבות כאלה, ובאמת הוא נולד ואנחנו גם היינו מאוד חרדתיים סביב כל הנושא הבריאותי שלו,
כי הוא נולד עם צהבת, והוא נולד מאוד מאוד כאילו קטן יחסית, ופג, והיה איתו ממש תהליך כזה של, היינו מגיעים איתו כמעט כל כמה ימים לבית חולים, הוא סבל גם מצהבת וגם מאנמיה מאוד קשה, אז בעצם היינו כל הזמן בלופ הזה של בית חולים, בית, חוסר שינה, חוסר הצלחה גם של ההנקה, הוא לא הצליח לנוק כי הוא היה קטן, ובאמת נכנסנו ללופ מאוד מאוד ארוך, של פשוט, ניסינו פשוט לשרוד את היום, ככה קראנו לזה. ככה זה המשיך בערך 3 חודשים, עד שהוא קצת התחיל להתייצב, עד שעברה לו קצת האנמיה, קצת עברה לו הצהבת, הצהבת שלו נמשכה כמעט חודשיים. וואו. כן, זה היה מאוד חריג. עד שהתחלנו להתייצב מבחינה בריאותית, התחילו באמת, אז בגלל שכל הזמן שרדנו גם, לא התעסקנו בשינה, כאילו, השינה לא עניינה אותנו. הוא היה נרדם עלינו, על הידיים, הכל היה רק בשביל שנשרוד את היום. שהוא ישרוד, שאנחנו, ובאמת לא, אי אפשר היה לקרוא לזה חיים, כי לא הצלחנו בעצם, לא נהנינו קודם כל מהילד, לא נהנינו מעצמנו, הזוגיות בכלל, שלא נדבר על זה, לא היה כשום זכר אליה. כן, ואחרי בעצם 3 חודשים, גם הסובבים אותנו, ראו שיש איזושהי בעיה, ראו שאני נכנסת לאט לאט לדיכאון, בעלי לא תפקד, הילד היה באיזשהו לופ, הוא לא היה רגוע בכלל, כל הזמן היה בוכה, לא משנה, באמת, הוא אכל, הוא ישן, לא משנה מה, הוא היה בוכה. את אומרת שהסביבה גם שמה לב, מי בסביבה שם לב? כן, ההורים שלנו, גם שלי, גם שלו, של בעלי, הראו לנו שצריך לטפל בזה, יש פה מצב שהוא לא יכול להימשך יותר. כי הוא בוכה כל הזמן, או כי הם התייחסו לשינה? אז הם התייחסו לזה שאנחנו היינו מאוד חרדתיים סביבו, זאת אומרת, אף אחד לא יכל לגעת בו, רק אנחנו נוגעים בו. זה כאילו הכל היה לופ כזה, היינו מאוד חרדתיים, היינו מאוד, גם סביב השינה באמת, לא היינו ישנים, אז גם לא היינו מתפקדים כמו שצריך. לא היה לנו זוגיות, כלום, באמת, היינו במצב, היינו אפתיים לסביבה, מאוד. הנקודה הזאת של ההישרדות ושל החרדתיים, היא קו משותף להרבה מאוד מקרים של בעיות בשינה. כי כמו שאת אומרת, ממש את מתארת את זה בצורה מאוד קלאסית, יש לך סיבה מוצדקת מאוד להיות חרדתית, כי חוויתי איתו ככה וככה, זה גם הורות ראשונה, אז בכלל, אני בלי לחוות את מה שאת מתארת, לא נתתי לאף אחד לגעת בילד הראשון שלי, היום זה רק תיקחו, אבל סתם, גם היום אני קצת קמצנית ורכושנית, אבל שחררתי, אבל אני אומרת שהיו לכם סיבות אובייקטיביות, זה כמו תינוק שלהבדיל אלפי הבדלות בא מ-IVF'ים, או תינוק, יש איזושהי התרחשות בהיריון ובלידה, שגורמים לנו להיות over-protecting, עכשיו אין לנו ברירה, זה מה שהמציאות הכתיבה לנו, זה מאוד מובן איך התגלגלנו לשם. ואז מהחרדה הזאת, אני לא מסוגלת לשחרר ממנו, ואני בטח לא מתכוונת להוריד אותו מהידיים שלי. כן. ומתוך ההליקופטר הזה, זה נקרא הורות הליקופטר, אני יוצרת בבקגראונד, ברקע, בעיות שינה. עכשיו, אני לא באמת מאשימה את עצמי, כי זאת הסיטואציה שהייתי בה, וזה מה שהיה נכון לי לאותם רגעים. אבל מגיע איזשהו שלב שנופל לך האסימון, ואת מתארת שאפילו הסביבה שמה לב. כן, אז בעצם אנחנו היינו בטוחים שככה זה אמור להיות. זאת אומרת, תינוק לא אמור לישון ב3 חודשים הראשונים. אנחנו כאילו, גם הייתי באיזשהו
ניסיתי להעניק אותו, הייתי בשאיבות כל הזמן, אז גם אף אחד לא יודע להכיל אותו כמו שאני יודעת. גם היינו בטוחים שיש לו ריפלוקס, זאת אומרת, גם לא נתנו לאף אחד בעצם להכיל אותו, וגם היינו בטוחים שהילד כל הזמן רוצה לאכול, כי יש לו ריפלוקס, אז הרופאים ואנחנו היינו בטוחים שהוא כל הזמן לא אוכל מספיק, בגלל שכואב לו, עולה לו. בקיצור, היה באמת, כאילו היה לנו מאוד קשה, התמודדנו עם זה מאוד, בצורה שהיינו בטוחים שאנחנו יודעים הכי טוב. זאת אומרת, גם לא אמרו לנו, לכו, תפנו למומחים, תפנו לזה, היינו בטוחים שאנחנו יודעים הכי טוב. וזה באמת הוביל להמון בעיות שבדיעבד אנחנו יודעים שעשינו. אני מאוד מתחברת לזה, יואו, כאילו... כן. גם הייתי מאוד, כאילו פוחדתי, כל הזמן שהוא ישן, בגלל הריפלוקס, שמנו אותו על הבטן. עכשיו, באמת כולם, רוב הרופאים וגם בטיפת חלב, הזהירו אותנו, אמרו לנו, תקשיבו, זה אסור. שמנו לו בייבי סנס, אבל לא יכולתי, אני עצמי, לא יכולתי, גם כשהוא ישן, לא יכולתי לתת לו לישון, פחדתי. כל 10 דקות הייתי בודקת שהילד בסדר, ואיך זה היה לבדוק אותו שהילד בסדר, הייתי נוגעת בו. וכמובן שזה היה מעיר אותו. אז באמת, כאילו לא נתתי אפילו לילד את האפשרות ללמוד לישון. והוא היה ישן איתנו, וכמובן שהוא גם היה ישן בסלון, וכמובן שכל הזמן ניסינו להרדים אותו. זאת אומרת, כל הזמן היינו בטוחים שאם הילד בוכה, והוא אכל, זה הילד ולא היינו כמעט, אני לא זוכרת את הילד, ב4 חודשים הראשונים, שהוא היה בזמן עירות, שהיינו איתו. לא היה דבר כזה. זה היה כל הזמן לנסות להרדים את הילד. לעבוד בהרדמות. כן, לגמרי. עכשיו, מה זה היה הרדמות? זה היה או כדור פיזיו לשבת וזה, כי זה כמובן שכל הזמן גם חשבנו שהוא בוכה בגלל הגזים, אז זה בעצם המליצו לנו לשבת לכדור פיזיו ולקפוץ ולנסות להרדים את הילד, או באמת על הידיים פשוט לנדנד אותו, ומה שהיה קורה זה שהיינו מתחלפים, אחד יושב איתו, השני אוכל או עושה את העיסוקים שלו, ואז מתחלפים, וככה בעצם, ככה היום שלנו היה עובר, שביום עצמו הייתי בעיקר אני איתו, אז באמת הייתי מגיעה למצב שאני יושבת איתו מ8 בבוקר על הספה, ככה, תחילה, 8 בבוקר יושבת איתו על הספה, ועד 5 בערך שבעלי היה מגיע, הייתי נשארת באותה פוזיציה, שאני איתו בספה, מנסה להרדים אותו. הוא קם אחרי בערך 20 דקות, וזה לופ כזה, כל הזמן. איזה סיוט. כן, זה מה שהיה. ומה גרם לך, את בתוך זה, זה סיוט רציני, ואת עם כל המחשבות שלך של אני יודעת הכי טוב, ולא באמת אפשר לעזור. אני מניחה שמה שיושב על זה, זה מה הם כבר יגידו לי? איך הם כבר יעזרו לי, נכון? זה יושב על זה, זה לא כי אני יודעת הכי טוב, זה כאילו, מה אני כבר לא יודעת. אף אחד לא יחדש לי, כן. אף אחד לא יחדש לי. כן. ומה גורם למפץ הגדול? כאילו... כן, אז אני חוויתי סוג של... ככה אומרים הסובבים אותי, אני לא באמת יודעת אם זה נכון, לא נבדקתי, אבל סוג של דיכאון אחרי לידה, גם פשוט לא רציתי, אמרתי, קחו לי את הילד, תקחו, שמישהו אחר יטפל בו, אני נמאס לי, אני לא יכולה. אחרי שלא עזבת, אחרי שכאילו לא שחררת אותו, פתאום היה לך כזה... פתאום היה לי כמו פה, כן, שחררו אותי. ברמה, כן, הוא לא היה ישן כל הלילה, כאילו ברמה כזאת, ילד לא ידע לישון, חשבתי שהילד שלי לא אוהב לישון, זה מה שחשבתי, הייתי בטוחה שהוא לא רוצה לישון, זהו, כאילו אין מה לעשות. ובאמת הגעתי למצב שהייתי מפוסקלת, ואמרתי, קודם כל אני מפסיקה לשאוב, שיעבור לסימילק, תנו לו, ואמרתי שמישהו אחר ינסה להרדים אותו, אני לא יכולה יותר, כנראה שאני לא יודעת להרדים אותו, כנראה שאני עושה משהו לא נכון, אין מצב שזה ככה יראו החיים שלי. כאילו ויתרת על הכל כבר. כן, לגמרי, ממש.
ואז חמתי הביאה לי מישהי שבאמת איזושהי יועצת שינה, שם איכשהו אנחנו מתחילים להבין שאולי אנחנו באמת זקוקים לעזרה, בהתחלה באנו אליה מאוד, כאילו רק סמן וי, כי חמתי מאוד לחצה, סמן וי שהנה לקחנו יועצת שינה, הנה היא לא עזרה, כבר באנו, איך התחילה אמרנו, היא לא תעזור בוודאות, כי הילד שלנו זה משהו מיוחד, אף אחד לא יודע להתמודד, ו... זה בגיל 3 וזה גם לא חודשים. עזר בגלל זה. מה זה? וזה בגיל 3 חודשים. נכון, שהלכתם ליועצת שינה, אוקיי. נכון. ואת אומרת שזה ולאט לא לאט, עזר, פספסתי את המשפט האחרון, את אומרת שזה לא עזר כי אתם באתם בגישה של שום דבר לא יעזור כן, לנו. כן, גם לא יותר מדי נתמכנו בה, היינו איתה באיזו פגישה אחת, היא אמרה לנו שבעיקרון הילד צריך להיות ער שעה ואז לישון, ככה, אמרתי, טוב, סבבה, אני אנסה לעשות את זה, ולא פניתי אליה יותר, וזה בעצם לאט לאט עוד יותר אצלי צוואר משקעים בכל מה שקשור לשינה. אמרתי, גם כל מה שבאו אנשים, הם מאוד העירו לי על זה. מה, עוד פעם הילד עייף? הילד כל הזמן עייף? והבנתי שיש בעיה מאוד רצינית, כאילו, אין מצב מה, רק אצלי הילד כל הזמן עייף? משהו לא בסדר. התחלתי ללכת גם למעגל אמהות, וככה התחלתי לדבר עם עוד אמהות שחוו את הדבר הזה, ואמרו לי, תקשיבי, את חייבת למצוא יועצת שינה טובה. זה הסוד, כאילו, היא תעזור לך, באמת צריכה להאמין בזה, והיא באמת תעזור. וככה בעצם נחשפתי אלייך, שזה באמת, אני יכולה להגיד שזה הציל לנו חיים, כאילו, זה אומנם מוגזם, זה נשמע ממש ממש מוגזם, ומי שלא חווה את זה אף פעם לא יבין, אבל אנחנו היינו בנקודה מאוד מאוד מאוד, כאילו, שהיה בה גם על חזור, זאת אומרת, גם בזוגיות, וגם עם עצמי, עם הדיכאון שאני חוויתי, ועם הילד, זאת אומרת, כבר זה היה משהו לא טוב, זה היה לופ לא טוב, לא נהניתי מהילד, לא רציתי להיות איתו בבית יותר, גם אני ידעתי שיש לי להיות איתו תקופה ארוכה, זה לא כמו שבדרך כלל נשים אחרי 3 חודשים הם עוברים למטפלת או חוזרים לעבודה, לי איתו תקופה מאוד ארוכה, אז הבנתי שגם אני חייבת לשנות את זה, כי אם אני הולכת להיות איתו כמעט שנה בבית, אני אאבד את עצמי לגמרי. ובאמת משם ההבנה, ואז התחלנו בעצם. מישהי שאמרה את השם שלי, מה זה נחשפתי אלייך? כאילו לא, מישהי... האמת, פשוט היא נתנה לי הערה, באלף, שאני צריכה לחפש יועצת שינה טובה, ולהאמין בזה, שזה באמת יכול לעזור. ואז איך הגעת אליי? כי היה שם כן. סיפור מצחיק, אני אפתיע אותך בסוף הפרק. אבל אוקיי. איך הגעת אליי? אז האמת שנחשפתי אלייך בדרך הפייסבוק, שבעצם כאילו ראיתי את הפרק הזה, חבר מחזורי שינה, וזה מה שהרגשתי שגם מאוד הפריע לי אצל ארי, כי שמתי לב שהוא כן נרדם, אבל הוא מתעורר מאוד מהר, ומשהו מעיר אותו, וגם הוא לא ידע אף פעם לשקוע לשינה עמוקה. אז באמת ראיתי את זה, ואז נכנסתי אלייך גם לוובינר שהיה, נכון? נכון. ושם באמת אמרת המון המון משפטים שמאוד אפיינו אותי. אם זה כל הניסיונות הרדמה שהיה לנו, החוסר שינה עמוקה שאני נכנס אליה, ושם הבנתי כאילו וואלה, זה בדיוק מה שאני חובה, זה בדיוק זה. ובאמת החלטתי ללכת על זה, איתך, בהתחלה היה לנו כן קשה, כאילו עד שסוף סוף נסגרנו על זה, והבנו שאין מצב ואנחנו הולכים על זה. אני זוכרת את השיחה איתך, את תפסת אותי בדרכים, ואני רק רוצה שמי שמקשיב לנו יבין, שכל מי שבא אליי אומר לי, תקשיבי, אני לא ישנה בלילה, אני מרוסקת. כשפותחים את היומן של ארי ומסתכלים עליו בפנים, הילד מתעורר כל
שעה, חצי שעה. פחות, כאילו, זה 20 היה דקות היה לו. נורא, זה היה כן, נורא. אני הסתכלתי על היומן וגירד לי בגוף, ואמרתי, יש שם סבל, ואנחנו בדרך כלל גם מתחילים בגיל 4.5 חודשים, ואמרתי איך שאנחנו נתחיל ב4 חודשים, נכון. כי זה קיצוני מדי, כי זה פשוט היה באמת אובייקטיבית, מהמבט המקצועי שלי, אובייקטיבית זה היה מקרה מאוד קיצוני, אין שם שינה, הילד לא נח, אין לו תהליכי שיקום של הגוף, אין לו הרפיה, גם אין ההתפתחות, כן. גם ההתפתחות, אבל זה נכון, כשאנחנו מדברים על ההשפעה של שינה על ההתפתחות, זה נכון, בשלבים העמוקים של השינה העמוקה מופרש הורמון הגדילה, ובשנת החלימה יש לנו התפתחות של תינוקות, אבל זה לא עניין אותי, כי ההשלכות של זה יגיעו בגיל מאוחר יותר, אם זה המשיך. זאת אומרת, החוסר שינה ילך ויצטבר, ואז אולי בגיל 7 חודשים אנחנו נראה שהוא לא כל כך זורם על מוצקים, זה לא בגיל 4 חודשים. אבל אנחנו הרגשנו באמת שהתחלנו איתך את התהליך, הילד פתאום ישן, שזה כאילו כבר הקצה של הסיפור, אבל הוא התפתח ממש מהר, וגם הייתי איתו בביקורות, הרי גם בהתפתחות הילד, ופתאום הייתה קפיצת גדילה, כולם העידו על זה, גם בטיפת חלב, גם אנחנו כהורים, גם הסובבים, פתאום כשהילד למד לישון, הייתה לו קפיצת גדילה מטורפת, באמת. הוא פתאום התחיל למלמל, הוא התחיל לקחת חפצים, הוא התחיל להרים את הראש, הוא היה הרבה יותר זמן על הבטן, ברמה של עכשיו הוא מתוקן, תכף יהיה בין חצי שנה, כאילו הוא בין 5.5 חודשים, והוא כבר מתחיל לסחול, שזה מדהים, זה כאילו קרוב כבר לגיל הכרונולוגי שלו, ההתפתחות הזאת, וגם הוא גבה, בקיצור, היה שם קפיצה מטורפת. קודם כל זה נכון, יש קשר מחקרי שהוכיח את זה, אנחנו גם ראינו את זה כשהייתי במרפאות השינה בבתי חולים, אנחנו היינו רואים ילדים שלפני תהליך, הם אפילו בעקומות גדילה היו נמוכים יותר. הוא גם היה. ופתאום אנחנו רואים איזושהי שבירת עקומות למעלה, כי אחרי תהליך ואחרי שינה טובה, כי הילד כבר לא עסוק בהישרדות. הגוף כן. כבר לא עסוק בהישרדות, הוא פנוי ללמידה של דברים חדשים. אז כן, זה נכון, יש קשר הדוק שקשור להתפתחות, והנה, זה משהו שלא ידעתי כי לא סיפרת לי, אבל עכשיו אני זוכה לשמוע כן, הם הראו לי את הגרפים, באמת, גם בהתפתחות חלב וגם בהתפתחות הילד, אמרו לי, וואי, תראי, תמיד הוא היה לו עקומה משלו, ופתאום הוא עשה קפיצה, ממש ראו קפיצה מאוד מאוד גדולה בגרף, שהוא הגיע לגיל הכרונולוגי שלו. מדהים. וזה היה מדהים לראות את זה, שאלו אותנו גם, עשיתם משהו, קרה משהו מיוחד, משהו זה, הסברנו להם על באמת שהילד התחיל לישון בזכות תהליך של ייעוץ שינה. מוצלח. הלוואי וכל אנשי המקצוע, הלוואי, באמת אני נתקלת בכל כך הרבה סתומים, הלוואי שאנשי המקצוע, שהקולגות שלי במקצוע, שרופאים במקצוע, כולל פסיכיאטרים, ייתנו את המקום שצריך לתת לשינה, בהתפתחות ובגדילה של התינוקות שלנו, כי אני שומעת הרבה מאוד דעות קדומות שמתעסקות בבכי של התינוק, במקום בהתפתחות ובגדילה שלו. ובדעות הקדומות זה לא דעות קדומות, יש כל מיני סוגים של יועצות שינה, אבל לא, בדרכים המקובלות, אנחנו יודעים שזה תקין וזה בסדר, וזה לא משהו פסול, ולא הוכח קשר שלילי על רגשות של תינוקות בעקבות תהליך, אלא רק קשר חיובי, אם כבר. וזה גם מאוד הגיוני, כי כשתינוק ישן, הוא פנוי יותר, והאימא פנויה יותר, כשהיא ישנה להיקשרות אם תינוק אחרת, והנה המצב רוח שלך, ספרי לנו. כן, אז קודם כל כשהתחלנו, קודם כל הבנו, כבר על היום הראשון בעצם שראיתי את הסרטונים, והיה לנו פגישה, הבנו שצריך לשים את הילד לישון בחדר אחר, זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו מפריעים לו. אז גם העברנו אותו לישון בחדר אחר. גם בעצם שמנו אותו במיטה לישון לבד, כאילו לא על הידיים. והרגשנו, ופשוט הוא נרדם, והרגשנו שאולי אנחנו עשינו לו נזק, אולי הידיים, הנענוע הזה,
גרמנו לו שהוא לא ירדם, כאילו באמת, אולי זה מה שגרם לו לא לישון. ושמנו אותו, פתאום הוא נרדם, וקודם כל, אז באמת, ביום הראשון אמרתי, וואו, אולי כאילו, באמת, אולי אני עשיתי לו איזשהו נזק. זה כן, מה ככה שבהתחלה הרגשת? חשבתי, כן, ככה הרגשתי, כי אמרתי, אולי כל הזמן הוא ביקש מאיתנו פשוט לשים אותו במיטה, ולתת לו לישון, כאילו, יכול להיות כמה פשוט זה. לגמרי. ופעם כשאמרו לי את זה לפני שהתחלנו איתך, אמרתי, מה זה, זה נשמע בגדר הזיה, שהילד ישן לי במיטה לבד, שהוא יצליח להרדים את עצמו, הייתי צוחקת על זה באמת. ואחרי שזה קרה פעם אחת, אמרתי פעם ראשונה, יכול להיות שזה פוקס. טעות, כאילו, אין מצב שזה הצליח. עכשיו, היה בכי, לא נגיד שפשוט זה, היה קצת בכי, התאפקנו, אני כבר באיזשהו מקום כבר הייתי אדישה לבכי, יותר הפריעה לבעלי. כי הוא כל הזמן היה בוכה, אז כבר אין מה להפסיד, הוא כן, כל הזמן כן, בוכה. גם אז ככה הוא בוכה, אז מה... אז פה באמת נתנו לזה ושחררנו גם כאילו... ותמכנו בבכי, זה לא שעזבנו אותו לבכות לנצח עד נכון, הבוקר. אז כן, אז באמת עשינו את זה מאוד מאוד לפי הכללים ולפי מה ש... באנו בזה באמת ב100%, אמרנו לפני שאנחנו נכנסים לתהליך, דיברנו אני ובעלי, ואמרנו אנחנו נכנסים בזה ברבק, זאת אומרת, אנחנו עושים בדיוק מה שכתוב, כאילו ממש לפי הספר, לא ימינה שמאלה, לא זזים, לא משנה הוא יפקה, לא משנה מה יקרה, אנחנו נכנסים בזה ב100%, כי הרגשנו שזה הפתרון האחרון שלנו, כאילו אם זה לא עובד, אז אנחנו מרימים ידיים ואנחנו כאילו שוברים את הכלים, נותנים להורים, לא יודעת מה. היו לך חששות לפני התהליך? היו לך ספקות בתהליך? אז כן, אז היה לי ספקות, כי גם הייתי מאוד סקפטית לגבי יועצים, ומה זה יועצות, ולכל דבר נהיה יועצים, ופעם זה לא היה, וכאילו הכל הייתי מאוד סקפטית לגבי העניין, אבל באמת כשהגענו לזה, ולפני שנכנסנו לזה, גם בוובינר אמרת שצריך להאמין בזה, צריך להאמין בתהליך. זה אחד השלבים הראשונים. ו... והחלטנו שאנחנו באמת מאמינים בזה. לא משנה אם זה כרגע נשמע מאוד דמיוני, אבל אנחנו מאמינים בזה, לא משנה. ו... וכשזה התחיל באמת לעזור, וראינו זה כבר היה בלילה הראשון לדעתי, נכון? נכון, כבר בלילה הראשון, את זוכרת את ההודעה שלך? את לא מבינה וואו, איזה זה היה התרגשות הזוי. הייתה. את לא מבינה איזה התרגשות זאת הייתה אצלנו גם. אני כן, ואורית, וואו. כן, כן, פתאום עכשיו אני לא האמנתי שזה יכול לקרות, גם קמתי בלילה לראות שהילד בסדר, שהילד נושם. ובאמת פתאום לילה אחרי לילה ראינו שהדבר הזה עובד, והילד ישן, וגם הוא פתאום התחיל לישון ביום, ולאט לאט אחרי איזה שבוע, פתאום גם הוא ישן לי בחוץ, כאילו שזה בכלל בחיים לא קרה. הוא נרדם לי בעגלה, הוא נרדם, והוא ישן חזק, זאת אומרת, צריך להעיר אותו. גם פתאום זה התהפך אצלנו, פתאום נכנסנו למצב שאנחנו צריכים לבדוק אם הוא לא ישן יותר מדי. נכון, נכון. שצחקנו על זה, כי אמרנו, כאילו, איך הגענו לזה שאנחנו פתאום עוצרים את הילד מלישון, אנחנו כל הזמן היינו בלופ של תישן. וואו, והתחלנו ליהנות מהילד שלא, אף פעם לא, כאילו, לא חשבתי שזה יכול לקרות, שאני ייהנה עם הילד, שאני אשחק איתו, שאני אהיה איתו על זון פעילות, התחלתם לקנות לו משחקים, לפני זה בכלל לא, היו לי משחקים, זה היה כזה בפינה, כאילו, מי בכלל חושב על משחקים, היה צריך מבחינתי לאכול ולנסות להרדים אותו, זה היה היום שלה. ופתאום ליהנות מהילד, ולראות אותו גדל ומתפתח, לעשות עוד דברים חוץ מלנסות להרדים אותו, ופתאום בערב יש לך זמן, לא ידענו מה זה זמן בערב לעצמנו, זה היה זוי, היינו, הערב שלנו לפני התהליך היה נראה מישהו אחד על הידיים, כמו שאמרתי,
עם הילד, מנסה להרדים אותו, השני אוכל ומאכיל את הבן זוג, וככה נרדמים איתו, או איכשהו מעבירים את הלילה, והיינו רק רוצים שהלילה הזה ייגמר, ולהתחיל עוד לופ של עוד יום, ופתאום לשבת בערב, ופתאום יש את הזמן איכות הזה, אתה מדבר, אתה לא שקוע כל הזמן במחשבות על הילד, וזהו, ונהיה לנו איכות חיים. והיום אנחנו אפילו פעם ראשונה חשבנו על חופשה משפחתית ביחד, אנחנו נוסעים שבוע הבא. איזה כיף. וגם לא חשבנו שזה יכול לקרות. כיף, זה מרגש ברמות, הנה אין פרק שאני לא אבכה, אין פרק טומטמת כזאת. כן. אבל זה באמת מאוד מרגש. זה באמת ממש, גם אותנו, כאילו זה מאוד מרגש. ועוד צפויים קשיים, זה לא כזה ורוד, ויהיו קפיצות גדילה, ויהיו רגרסיות, אבל... לא, אבל אנחנו מודעים. מה שגם השתנה אצלנו הרבה, זה המודעות. המודעות לאיך ילד צריך לישון, ואיזה תהליכים הילד עובר, ולהיות מודעים לזה שיהיו רגרסיות, כי פעם לא ידענו גם מה זה רגרסיה, מה זה, איך מתייחסים לזה, וברגע שיש את המודעות הזאת, גם כלפי הרגרסיה, וגם כלפי כל מיני מצבים שהילד מוציא שיניים, ויכול להיות שסביב זה יהיה חוסר שינה, אבל ברגע שגם מגיעים לזה מוכנים, כמו שאמרת, עם המודעות הזאת, גם הילד מרגיש את זה, שאין את החרדה הזאת. וגם יש לנו את הסדר יום, ויש לנו את הלילה, שאנחנו יודעים שהילד צריך לישון, צריך ללכת לישון ב7, וגם אם יש טרוריות, לא מרימים אותו, ונותנים לו את המוצץ, ומחכים זמן מה, ואז ניגשים אליו. וברגע שגם הילד יודע לישון, שמנו לב שגם אם היה לו תהליך כזה שבאמת הוא יוציא שיניים, הוא כן ידע להרדים את עצמו. זאת אומרת, גם סביב הכאב הזה, וסביב זה שמשהו מפריע לו לישון, הוא כן הצליח לישון. זאת אומרת, זה לא השפיע ברמה קיצונית שעכשיו הילד לילה שלם היה ער כמו שעה לפני. נכון, אז זה יותר התעורר בלילה, אבל זה עדיין לא מה שהיה לפני. את אומרת פה שני דברים. את אומרת שהידע שקיבלת נתן לך ביטחון לנהל את הסיטואציה, ולהבין שגם אם יהיה ימינה ושמאלה, וגם אם זה לא יהיה מושלם, את לא חוזרת אחורה. את יודעת שצריך עכשיו לשרוד את השבוע וחצי רגרסיה האלה, את יודעת מה לא עושים, ואת יודעת שגם אם תעשי, כי מדובר במחלה נגיד, ואנחנו יותר מפנקים והכל בסדר, ויותר עוזרים ויותר מתווכים, אנחנו יודעים לחזור למסלול. אז את כבר לא תולשת שערות, ואת לא יוצאת מדעתך, כי הידע שרכשת נתן לך ביטחון. זה הדבר הראשון שאת אומרת. והדבר השני שאני שומעת אותך אומרת, שזאת גם נקודה חשובה, זה הרבה הורים מסבירים, לא, עכשיו שיניים. עכשיו אי אפשר, הוא מוציא שיניים. עכשיו נשמה, הוא יוציא שיניים עד גיל 3. בואי נעשה סדר. אז עד גיל 3 הוא לא ישן? מה את אומרת כאן בעצם? והורים שבאים אליהם אומרים לי, אבל זה לא הזמן, כי הוא בדיוק צריך לעבור חיסון בקסרו, או חיסון MMRV, או הוא צריך, עכשיו הוא מוציא שיניים, אז זה בטח לא הזמן. לא נכון, זה לא נכון. הרגלי שינה הם כמו אכילה נכונה. אין זמן. זה לא, אני אחכה לחתונה שלי ואז אני ארד במשקל, נכון? זה הרגלי שינה. הם צריכים להיות מהרגע שהתינוק נולד, לאורך כל החיים שלנו, כי שינה שווה אוכל, שווה חמצן. זו פירמידת הצרכים, וזה צורך פיזיולוגי, ונכון, שיהיו בו הפרעות, כמו שאת אומרת, כשתינוק יוציא שיניים, כשתינוק יהיה בחיסון, כשתינוק יהיה בקפיצת גדילה, כשתינוק יחלה והאף שלו יהיה מנוזל, יהיה לו מאוד קשה לישון, אבל זה לא אומר, או כשלפעמים יוצאים לנופש והסביבה קצת יותר מגרה, אז יותר קשה להתכנס לשינה, בסדר, אני אכיל את זה, אבל הבייסליין שלי הוא הרבה יותר טוב, זאת אומרת, כשתינוק יודע לישון, הוא לא יתעורר בגלל שיניים, למעט השלב של הבקיעה, ששם זה באמת כואב, אבל זה רק שלב של 72 שעות, כל השאר הוא ישן טוב.
כן, וגם אצלנו, כאילו, ברוך השם, זה, שמנו לו משחה, והילד פשוט המשיך לישון, את גם ושמנו לב יודעת שגם, לזהות? כן, את גם יודעת לזהות, כי ברגע שהוא הפסיק את הבכי, all over the place, כשיש בכי, אתה לא יודע מתי משהו לא בסדר, כי תמיד יש בכי. נכון, היום, כשהוא לא בוכה, ברגע שהוא יבכה, את ישר יודעת להדליק נורה אדומה ולבדוק אותו רגע. נכון, בדיוק. אז באמת, אנחנו פתאום, עכשיו יש לנו אה, את הידע ואת המודעות לכל גם הבעיות וגם הדברים שהגיעו אחרי, ופתאום גם התחלנו לשחרר יותר. זאת אומרת, הילד, גם אם הוא לא ישן בבית, אז פתאום, שבוע שעבר האמת ניסינו את זה פעם ראשונה, ושמנו שהילד אפילו לא מתעורר, זאת אומרת, כאילו, הוא שמה, יודע לישון אצל מישהו אחר? כן, קודם כל גם היינו, נורא פחדנו מהסיטואציה שהוא ישן במיטה אחרת שהיא לא שלו, וזה קרה, והוא נרדם רגיל, ובזכות גם המכשיר של הרעש לבן שהולך איתנו לכל מקום. אז אתם בטח נורא גם, מפחדים להפסיק אותו. כן, וגם פתאום כל הרעשים האלה מהסביבה, היינו מאוד מושפעים גם מהסביבה, לא, את לא צריכה ככה, ואת לא צריכה, וצריך ככה, ותני לילד להיות ער, ותני לילד, ולא צריך כל פעם את הטקס שינה, ופתאום כשנכנסנו, ואנחנו עכשיו אחרי התהליך, כל הרעשי רקע האלה, פתאום כאילו השתתקו, כי אנחנו יודעים מה נכון, אנחנו יודעים מה הדרך. אז אין יותר להקשיב, אין יותר את הדודים שבאים וחושבים שהם יודעים הכל, ותנו לי, אני ארדים לכם את הילד, ואתם לא יודעים, ויש לנו את הדרך שלנו, ואנחנו נמשיך איתה, זאת השם גם לילדים הבאים, ולמדנו מה נכון לעשות, ואיך לעשות אותו, רכשנו את כל הכלים, איזה וזהו, האמת, כיף. כן, איזה כיף זה. נהנו. ומי ששומע אותנו עכשיו ומרגיש שהוא מזדהה עם הדברים שלך, וחווה את המון התעוררויות בלילה, ואת החרדות האלה על הילד, או שזה ילד שהגיע אחרי שחיכו לו המון זמן, או שעברו לידה קשה, והם יותר חרדתיים, והם יותר... והם מזדהים עם החוסר שינה, ועם הבעיות בזוגיות, ועם כל הכאוס הזה שאת מדברת, שכבר די, מוותרים על הכל, כבר די, אנחנו בהישרדות, ואנחנו עובדים בהרדמות. מה את ממליצה להם כמישהי שנמצאת בצד השני היום, והייתה שם? אוקיי, אז קודם כל, זה באמת להבין, שצריך עזרה, שזה לא בושה לבקש עזרה, ו... ולפעמים אנחנו לא יודעים הכל, וצריך רגע לעצור ובאמת לקבל את ההחלטה הזאת, ולהחליט שבאמת נכנסים לזה ב100%, ולא לא זזים ימינה שמאלה, זאת אומרת, באמת נותנים את האמון בך במקרה הזה, ובאמת נכנסים לזה לתהליך, ומשחררים קצת מהלחץ, קצת מהחרדתיות, וגם דבר מאוד מאוד חשוב שאני הבנתי בתהליך הזה, וצריך גם לפעמים להיות קשובים לילד. כאילו, לפעמים אנחנו בטוחים שאנחנו יודעים הכי טוב, אבל צריך רגע לעצור ולראות את הילד ולהיות קשובים אליו. כי אצלנו, במקרה שלנו, זה באמת היה, הילד פשוט רצה לישון, הוא רצה שנשים אותו במיטה. אז שנייה, צריך לעצור את הלופ הזה, ובאמת את ההישרדות הזאת, ולהבין באמת מה מה הצרכים נכון, מה שלו, מה הצרכים. נכון לו. כי בעצם כשהוא היה בוכה ומתוסכל, והיום את יודעת שזה היה מעייפות, את אמרת, הוא פשוט לא רוצה לישון, הילד שלי לא רוצה לישון, הוא לא כן, אוהב לישון, כאילו הוא זאת לא אוהב לישון. הפרשנות שניתנה לדבר הזה, הוא לא עייף. נכון, בדיוק. וואי, אני מאוד מתחברת לזה. כי גם בתוך תהליך, אתם אמנם חוויתם תהליך שהוא היה די מושלם, כנראה בגלל הקיצון שהגענו ממנו, אבל יש לפעמים בתוך תהליך שאנחנו אומרים, רגע, השגנו הרדמות מהירה,
אנחנו עדיין עם התעוררויות בלילה, זה בגלל שהשארנו אוכל, זאת אומרת, לא הכל יהיה תמיד מושלם, אנחנו מקשיבים לצורך של התינוק. אנחנו תמיד כן. קשובים לילד. אז באמת זכיתם בלילות שלמים נכון, אבל עוד משהו כאילו שפתאום עולה לי, זה להבין שלכל, בעצם, שיש ירידות ויש עליות. זאת אומרת, הילד הוא לא רובוט, ולא תמיד יהיה מושלם. זאת אומרת, תמיד יהיה עליות ותמיד תבוא איזושהי או רגרסיה או משהו, תמיד תהיה איזושהי ירידה, וצריך פשוט ללמוד איך עולים חזרה. זאת אומרת, איך חוזרים לבייסליין הזה, ו... ולא לשבור את הכלים, כי גם לנו בתהליך, פתאום היה יותר התעוררויות, פתאום היה איזשהו, באמת מצב שביום הוא פתאום לא היה ישן, ואמרתי, רגע, יכול להיות שבאמת זה היה מקרי שהוא ישן, חזרנו לזה שוב, לא, אין דבר כזה לחזור אחורה, כי באמת, צריך תמיד רק להסתכל קדימה, ולהבין ולהיאחז בכלים האלה, ולשמור על באמת שגרה, פחות או יותר עבור הילד. ועדיין לצאת ולבלות ונופשים. אני יודעת שאתם חרדים לגבי זה, כי אתם באתם ממקום כל כך קשה. אנחנו מאוד מאוד מפחדים, אנחנו עדיין, פעם ראשונה שנצא, זה יהיה רק שבוע הבא, ואני יכולה להגיד איך זה עבר. אני דורשת ממך לצאת יותר, ממש מפצירה בך, כי כל המטרה שלי, כאילו איפה אני מביאה את עצמי לתהליך הזה, המטרה שלי זה שההורים ייהנו. נכון. שיבינו את התמונה, שיבינו את המקסימום שאנחנו יכולים לעשות עבור הילדים שלנו, אנחנו ניתן להם את זה, הם יעשו את הדרך שלהם במקביל, ולרוב זה יהיה כמעט מושלם, אבל איפה אני יכולה ליהנות גם עם ניובורן וגם עם תינוק, בין 4 חודשים אני עדיין יכולה ליהנות, הוא ירדם לי בעגלה, הוא ירדם לי בנופש. ואם הוא לא ירדם לך בנופש, כי הסביבה תהיה מאוד מסקרנת עבורו, אז בסדר, אז את יודעת שאת לא מתעסקת בנופש בשינה שלו. את עושה מה שצריך, כי את יודעת שלמחרת כשאתם חוזרים, הכל חוזר למסלול. אין ימינה ושמאלה. אני אספר לך, אני חייבת לך הפתעה קטנה. אמרתי עד סוף התהליך, אני לא אספר לך. אני לפעמים מקבלת כל מיני הודעות וטלפונים מסבתות. כן, אני יודעת. ופנתה אליי סבתא. מה את מתכוונת, כן. ואמרה לי, אני חייבת שתעזרי לבן שלי ולכלתי, ותמיד אני נפעמת, כי אני אומרת, וואו, איזה מעורבות, היא מלא. כאילו, אני לא יודעת את היחסים ביניכם, לפעמים זה יכול להיות מורכב, אבל מהצד, כאילו, אני אומרת, וואו, את יודעת, סבתא אמורה לפחד, להגיד, תני לי, אני ארדים אותו, רק שלא יפקה, סבתא, כאילו, זה סבתא, היא מגוננת. אמא שלי תשמע שהילדים שלי בוכים, זורקת עליי נעל. לא, היא כל כך הייתה חרדה לכם, לזוגיות שלכם, למצב הנפשי שלכם, שאני נפעמתי ואמרתי לה, וואו, אני כל כך מעריכה את זה, אבל אין מצב שאני סוגרת איתך כלום ושום דבר. אני צריכה לדבר עם ההורים. ואת מהממת, אבל תגידי להם שיתקשרו אליי אם הם רוצים, אני אשמע, ואני אספר להם על התהליך, איתך אני לא סוגרת שום דבר, כי... זה מאוד מעורבים, הם ידעו גם על התהליך, הם ידעו שהם פתאום גם, היה גם מצב שאף אחד לא יכל להרדים אותו, זאת אומרת, רק אני ובעלי היינו מרדימים אותו, אף אחד לא ידע להרדים אותו לפני התהליך, ופתאום ברגע שפשוט מניחים את הילד והוא הולך לישון, אז גם אחרים יכולים לעשות את זה, זאת אומרת, זה לא רק אני והוא, גם למדנו לשחרר, זאת אומרת, פתאום היינו צריכים לצאת באיזשהו ערב, וחמי בא, והיה עם הילד, והוא שלח לנו, ומאוד פחדנו, והוא שולח לנו פשוט תמונה של המוניטור, שהילד ישן. איזה מהמם. כן, זה נורא ריגש אותנו, ומאוד גרם לנו גם להבין שהנה, אנחנו יכולים לשחרר, והנה הילד ישן, לא רק אצלנו, וגם אחרים יכולים לשים אותו במיטה לישון. חייבים להתנסות בזה. אז ואז לא שמעתי ממנה,
ובמקביל, את סגרת את התהליך, ואחרי יום, אני חושבת, היא מתקשרת אליי, ואומרת לי, תקשיבי, את לא מאמינה איזה קטע. ואמרתי לה, כאילו, אני לא יכולה לדבר איתך, אמרתי לך, אני צריכה את ההורים, זה לא יעזור. אמרתי לי, לא, את לא מבינה, הם סגרו איתך בלי קשר. ואז אמרתי לה, מה, באמת? ואז היא נתנה לי את השם שלך, אמרתי לה, היא דיברה איתי, נכון, היא באמת סגרה, איזה קטע שכאילו שתיכן הגעתן אליי בלי... ואז היא אומרת לי, אז אני משנה את השיחה הזאת לשיחת תיזהרי. תיזהרי לא להצליח איתם, ותתני להם הכל, והם צריכים את העזרה, והם צריכים את התמיכה. אז התחלתי לצחוק, ואמרתי לה כמה שאני מעריכה את זה, ושאנחנו כמובן תמיד ניתן את הכל, את כל מה שיש, כי זאת ההגשמה הכי גדולה. לגמרי הרגשנו את זה, כן. וגם כאילו חשוב לי להגיד למי ששומע אותנו, שאנחנו באמת הרגשנו שהליווי האישי והצמוד הזה, זה גם אחד הדברים שנתן לנו להצליח בתהליך. כי לנו היה מאוד קשה עם הדרך הזאת, שפשוט יש לך כלים, אבל בגלל החרדתיות שלנו, היינו צריכים מישהו שיגיד לנו שאנחנו עושים את הדברים כמו שצריך. יהיה מישהו שנוכל לשתף אותו, שנוכל באמת לדעת שאנחנו במסלול הנכון, שאנחנו עושים את מה שצריך, שמישהו ירגיע אותנו גם, שהכל בסדר, גם אם הוא בוכה, וגם אם עכשיו יש טיפה התעוררות בלילה, זה בסדר, זה אמור לקרות, זה ככה, והכל בסדר. בזכות זה גם, אני חושבת שהתהליך היה כל כך מוצלח, ולא זזנו ימינה שמאלה, כי היה אתכם שבאמת הרגעתם אותנו, ונתתם לזה לגיטימציה שהכל בסדר, והכל טוב, ואנחנו פה, וגם אם כאילו יש איזשהו משבר, זה בסדר, וזה טבעי, ולא צריך להתרגש. אז אני באמת חושבת ומאמינה בליווי האישי הזה, בליווי הצמוד הזה, ולא לוותר על זה, וגם אם זה דורש טיפה יותר התאמצות, ואנחנו בהתחלה מאוד היה לנו ספקות לגבי האם ליווי אישי, לא ליווי אישי, אז איתך דיברתי, זה היה שבוע אחרי שבוע כזה, עד שבאמת שבועיים בערך, עד שהתחלנו את התהליך בסוף, כי לא יודעת אם זה באמת מה שאנחנו צריכים, והיום אני יכולה להגיד באמת בלב שלם שבלי התהליך הזה, בלי הליווי אישי, לא בטוחה שהיינו מגיעים לאותן תוצאות. אני מסכימה איתך, כי היום כל המידע קיים באינטרנט. לא חידשתי לך כלום, חוץ מלקחת את כל הידע שקיים באינטרנט ולארוז לך אותו רק למה שאת צריכה. כאילו, מאוד מיקדנו לך את זה, ויכולנו להגיד לך, קחי תעשי, זה מסלול אחד, והוא קיים אגב, ויש הורים שזה מתאים להם, שאם הם מקבלים את כל התורה, הם בסדר גמור, הם יודעים, ושוב אני אומרת, כל החומר הזה קיים באינטרנט, הכל בסדר. כן, בסוף אנחנו נשענים על מדע ומחקר, ומדע ומחקר מפורסם לכולם. ויש את ההורים שינסו את זה, אבל הם לא יודעים שבשבוע השלישי יש רגרסיה. אז הם אומרים, הכל יתפרק. אז זה לא הצליח, אז השיטה לא עובדת. או יש הורים שלא מבינים שאם הם לא יסדרו את הסדר יום, הם לא יזכו ללילה נורמלי. והם לא מבינים שזה קשור, אז הם עובדים רק על דבר אחד, ואז הם לא מבינים למה זה לא עובד. יש משהו בליווי האישי, אני מסכימה איתך כמי שגם לוקחת ליווי אישי בעולם העסקים, יש משהו מאוד מותאם, ואין לזה תחליף. למישהו שיגיד לך, אני יודעת שאת חושבת שהכל יתפרק, אבל את בול בשבוע השלישי, וככה זה בדיוק אמור להתנהל, ואת תראי שבשבוע הבא אנחנו נצא מזה. אז כן, זה מאפשר לך עוד אוויר, וברגע שאתה צולח את הדרך, זהו, אתה כבר מאמין בה. אתה מאמין כי אתה רואה שזה קורה. אז אני גם מסכימה. אני מסכימה שבדברים הקשים, במיוחד איפה שאתה יודע שאתה צריך את התמיכה הזאת, ואתה צריך את הדחיפה, זה בסדר גמור לקחת ליווי אישי. אם זה מה שאתה צריך, זה מה שתיקח כדי להצליח. אני כאילו חושבת שעברנו על כל הנקודות שרציתי להדגים דרך הסיפור המיוחד שלכם, של אף פעם אין זמן טוב להתחיל,
פשוט צריך להתחיל, כי תמיד יהיה משהו. וגם אם אתה באמת חושב שאתה חסר סיכוי, שאין תקווה, שהילד שלך הוא מיוחד, שהילד שלך לא יכול, זה לא שטויות, כי אתה מאמין בזה, אבל זה שטויות שאתה מספר לעצמך. בשביל זה יש אנשי מקצוע שיקחו אותך יד ביד לעבר הדבר הזה, וזה לא בושה. ואנחנו לא נגענו בזה, אבל זה הציק לי קצת שסיפרת, והפסקתי כבר לשאוב, והוא לא הצליח לנוק, ויש פה הרבה תסכולים שלא נתנו עליהם את הדגש, ומה אנחנו עוברות בכל התהליך הזה של הריון ולידה וגידול ילדים, ואלוהים, כמה מוטל על הכתפיים הקטנות האלה. לגמרי. ואנחנו מתמודדות עם זה בחוזקה, אז איפה שאפשר להקל, צריך להקל, כי הנפש שלנו כאימהות היא הכי חשובה. הכי חשובה. בשלב הזה שהרמת ידיים והתייאשת, יש כאלה שימשיכו את הנפילה. ואת החלטת שאת עושה מעשה, ואת מסיימת את הסיפור הזה אחרת. לסיפור הזה יהיה סוף אחר. וזה אפשרי. צריך רק את התקווה הקטנה, כי האמונה תגיע. כשאת תראי את התוצאות, האמונה תגיע. אני לא דואגת לך, אני רק צריכה תקווה קטנה בתהליך, וזהו, אני אקח אתכם משם. לגמרי, לגמרי. אביטלוש, תודה רבה רבה. תודה רבה לך. אנחנו באמת רואים אותך כבאמת איזשהו מלאך שאלוהים שלח לנו, שאמר רגע, הנה יש את סוזי, קחו אותה. ובאמת אנחנו מודים לך מאוד מאוד מאוד, ואנחנו לא יודעים איך היינו מסתדרים בלעדייך, ותודה על הליווי הזה ועל התמיכה ועל באמת, יש לנו היום ילד מקסים שאנחנו נהנים ממנו, ואנחנו חייבים לך המון, באמת, אין לי משהו אחר להגיד. תודה. זה הכיף הכי גדול שלי, ותזקפו הרבה לזכות עצמכם, כי שוב אני אומרת, את הידע ואת התמיכה אני יכולה לתת להרבה הורים, אבל בסוף הורה שמתחייב ובא ומגיע ומשלים את התהליך ולא נבהל, אלא בא באמת לעשות את השינוי, זה עליו, זה עליכם. אני יכולה לתת לכם גם דוגמאות להורים שאמרו, זה לא בשבילנו. אז זה לגמרי, לגמרי אתם, תיקחו את זה לעצמכם. אני גאה בכם על התהליך שעברתם, אני התרגשתי יחד איתכם בתוך התהליך, אני מתרגשת עוד יותר עכשיו לגלות גם את הדברים של ההתפתחות והגדילה, שזה אני תמיד מפסידה כי התהליך נגמר. כן, זה מדהים, באמת. ואני מחכה לך בילד הבא, בניובורן. בעזרת השם. בהתחלה לא חשבתי, אמרתי, תעזבו אותי, אל תדברו איתי בכלל, אני ילדים, יותר, זהו, די, אני סיימתי. עכשיו השחלות מתחילות לעבוד. כן, לגמרי. זהו, אז תודה רבה רבה. תודה, אביטלוש.